כמו כל שבוע, רעיון קצר על הפרשה. שבת קודש הבוע עלינו לטובו אנחנו קוראים את פרשס ויחי בנפרדים מחומש ברשס. חומש ברשס, בעבוד אזור החוף ה', מוגדר כספר היושור, ספרון של אובויס. ככה רמב"ן קורא לספר בראשס. ובפרשס ויחי אנחנו נפרדים מן האוויס. וזה כמו ילד קטן שהולך פעם ראשונה לבית הספר, ילדה קטנה עם הילקוט על הגב שהולכת לבית הספר, בצעדים לא בטוחים. מדי כמה צעדים מסתובבת, מסתכלת אחורה ורואה את אבא ואימא ליד החלון, דמעות בעיניהם, מנופפים לה לשלום. כך אני מרגיש תמיד כאשר אנחנו מסיימים את חומש בראשס. מדי שבוע בשבוע עסקנו במעשיהם של אובויס. האובויס הקדושים ויוספת צדיק שמסיימת חומש בראשס. ונפרדים מן האובויס ונכנסים למנהרה, מנהרה חשוכה. הרמב"ן מגדיר את חומש שמוע ספר הגולוס והגאולו. חומש שמוע מתחיל עם שיעבוד מצרים, עם הימים הקשים של בני עשור במצרים. חי עבוד לא המלואים עמוסי יגיע מעשה למעשה אבויסאי, אז בטרם ניפרד מספרון של אובויס, מחומש ברישס, מבט אחרון. מבט אחרון וכללי על מעשי איובייס, כי עסקנו הרבה בפרוטי הפרוטים. אבל מבט אחרון ורחב על מעשי איובייס, אומר הזוהיר הקודש, אברום יצחק יענקוייפ הם כנגד תוירום, אבוידו וגמילוס קוסודים. מי כנגד מה? הלא ברור כשמש. אברום אבינו זה חסד, תיתן חסד לאברום. חסד גבור את הפרס לפי הקבול הזה, אברום יצחק יענקוייפ. וגם לפי הפשטוס, תיתן חסד לאברון. בריסו של אברון, אבינו, כל אחד יודע שזה בריס מילה. אבל גם בברך הסבלם, המחזיקים בבריסו של אברון, הוא רש"י, בכסובס דף חס, מסביר, בריסו של אברון, אבינו, זה חסד, וייתא אשר. אברון זה חסד, יצחוק זה גבורו, יצחוק זה אבוידו, אקדס יצחוק. יצחוק פשט את צווארו במסירוס נפש ולכן יצחוק זה אבוידו. ינקויב איש תם יוישו והולם. ינקויב זה טוירו. אומר הזוהי עברו יצחוק ינקו זה טוירו אבוידו גביל הסחודם על שלושת דבורם הוא אוהל המועמד שלושת עמודי תבל. אבל השאלה נשאלת, למה הסדר הוא הפוך במשנה בתחילת מסכת אבוידו, טוירו, מתוירו לאבוידו, מאבוידו לחסד. אצל העובד זה סדר הפוך, מתחיל עם חסד משם לעבוד ומשם לטוירו. התשובה פשוטה, אברום אבינו, בן הסתם היה גדול מרביץ איתוירו בעולם, חוץ ממוישה רבינו. זכרו טוירס מוישה עבדי. אבל איך אברום הגיע כדי לקרב את כל העולם כולו? הרמב״ם, פרק א' מלכס אבוידס קריכובים, הרמב״ם מקדיש את פרק א' רק להיסטוריה, הרמב״ם מתאר את העולם שלפני אברהם אבינו, את עובדי העלילים, עובדי אבוידס זור. דור אחרי דור, סורי דוירס, מאוד עומד נויח, עשרה דורות מנויח עד אברהם, כולם היו עובדי עלילים. כותב הרמב״ם, ועל דרך זה היה העולם הולך ומתגלגל עד שנולד עמודוי של עולם והוא אברהם אבינו. העולם היה הולך ומתגלגל מדחי על דחי, על דרך זה עד שנולד עמודוי של עולם והוא אברהם אבינו. והרמב״ם מתאר באריכות את פועלו של אברהם אבינו. והתחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם כולו ולהודיע שיש שם אלוקה. וכך היה מלמד לכל אחד לפי דעתו עד שיחזרו לדרך או עד שנקבצו אליו אלופם ורבבויס. ונטה בליבם העיקר הגדול הזה אלפים ורבבות נקבצו אליו אבל איך זה התחיל? אברם אבינו בא לעולם שומם הדרך היחידה להביא אותם לתוך האוהל היה רק עם חסד. ליבי מלי, ומה שאני אומר עכשיו כמובן אני אומר קצת בדיחותא. אברהם אבינו פרסם פליירים ותלה מודעות שאני פותח כולל. מישהו רוצה להירשם לכולל? מספר טלפון. צלצלו רבים, מה זה כולל? מה עושים שם? כולל, לומדים, לומדים תוירה. מה זה תוירה? אברהם אבינו יושב ומחכה, אף אחד לא מגיע, זה לא עובד. כיוון אחר, דרך אחרת. פרסם פליירים, תלה מודעות, אני פותח מסעדה יוקרתית חינם, אין כסף. בלילה הראשון כבר הגיעו המונים, וכך בכל יום ויום. באו ליהנות מעולם הזה. ולפני שהם יוצאים מן המסעדה, מחפשים את אברום אבינו ואומרים לו תודה, אברום אבינו אומר אני רק עובד פה, זה לא שלי, לא נתתי לכם דבר שהוא שלי. אז של מי? למי אנחנו צריכים להודות? מי הוא בעל הבית? ואברום אבינו אומר, אלוקה שבמרומים, מלך הווילום, הוא אלוהים, הוא בעל הבית. לאי נוע אלוהי דויס, תודו לו. לא. והם אומרים, רבינו של אלוהים, אלוקים למעלה, אנחנו מודים לך, אבל מי אתה? והם שואלים את אברום אבינו, מי הוא? מי הוא? השם שאנחנו מודים לו? ואז אברהם אבינו מכניס אותם לבית המדרש. כך נקבצו אליו אלוף ורבוויס. אז ביסודו של עולם, אחרי עשרים דורות שהעולם היה הולך ומסגלגל על דרך הזה, אין דרך אחרת, רק עם חסד, לקרב את לב הבריות. אז התחיל עם חסד, מגמלס חסודם לעבודו. ורק מאבוידו לטוירו. ולכן אצל האובס הגדוי שם הסדר הוא הפוך. חסד לעברו, פחד יצחוק, יצחוק יצחקו אמוידו אבוידו, ורק אחר כך יענקוב ובינו, תפרס זה מה הטען טוירה, כך כתוב בברוכס חס, דף נ"ח, חסד גבורות תפרס זה בסדר הפוך. גמרס חוסודים, אבוידו ותפרס, זה מאן טוירי כמבוא בברוכס דף נ"ח. וזה לימוד לדורות. קודם כל, צריך עוד פעם לשנן ולחזק את החסד של אברהם. צריך לאהוב, צריך להרגיש בכאב הזולת, ולכן בפעם האלף אני אומר, אנחנו עדיין בעיצומה של עלייה גדולה במגפה. אלפי אנשים בכל יום חולים, עשרות אנשים בכל יום נפטרים לבית עולמם. צריך לפתוח את העיניים, את האוזניים, להקשיב לזעקות השבר ואת הלבבות, לנקוט בכל אמצעי הזהירות וללכת להתחסן. אבל הערה נוספת שאני רוצה לומר, צריך לקדש שם שמיים, ולא תמיד זה קל בעולם המודרני. יש מי שמחפש רק לראות את הצדדים ה... לא מחמיאים של הציבור שוימרי המצווה, בדק לגבי מצווה בני טוירו. אבל יש גם קידוש שם שמיים עצום בחסד שיוצא מהמחנה של בני טוירו, שוימרי דס. רוב ארגוני החסד ההתנדבותיים בארץ ישראל הם של חרדים. איזה מציון ומוגן לחולה ועזרא למרפא ויעצורו ועצורו וזקו וזכרו מנחם ורבים אחרים, אני לא הכנתי לעצמי רשימה. אבל הדבר הזה זועק כמי העדים על החסד, על החם לא. וכך מקדשים שם שמיים. וכך, וכך מקרבים את לב הבריות אל אבינו שבשמיים. כאשר אנשים שרחוקים מתואר ומצוייס רואים את החמלה, את הרחמים, את ההתנדבות, את החסד שאנחנו עושים. זה כמו אברום אבינו. בעולם שמם הדרך היחידה זה החסד. ומגמילס חסודם לאבוידו, מאבוידו לתוארו. אברום ליצחוק, מיצחוק ליען. חי אבוידו מה עמוסה יגיעו, מעשה למעשה אבותיי? אביסינו הקדושים שלושה היו ולא יותר. עמודי תבל הם שלושה ולא יותר. על שלושת דבורם ואוהדם עומד, על עטרום, על אוהבוידו ועל גמילס חוסודום. על אברום, על יצחק ועל יענקויף. ירוצון שנדבק בדרכיהם. אומרים בשם הצדיק מרוז'ין, מוסא יגיע מסה למסה יבוא יסי. וכי אפשר להגיע לאברום ליצחק וליענקויף. אמר הרבי מרוז'ין, רב ישראל, הצדיק, מלשון נגיעה, לפחות שנוכל לנגוע. אבל יגעו ויגיעו, זה לא אותה מילה. ואני אומר, אפשר להגיע. לא בכוחנו, בכוחם הם. כי איזה אבא זה, שילדים לא יכולים להגיע אליו. האבא דואג לכך שיאכלו הבנים. להגיע אליו. אנחנו צריכים לנצל את האפשרות. מוסא יגיעו מסי למעשי אבותיי, בתוירו, באבוידו ובגמלסוסודים. וזה חלקנו מכל עמולנו. כאשר אנחנו נפרדים מן האובס הגדול השם, אנחנו מתפללים לקודש ברוך הוא. בגלל אובס תושיה בונים וסובי גאולה לבני בניהם, במהרוב יומנו אמן, שבת שלום לכולם, הגוד שבס לכולם.